אנטי-אודיסאה. וגם כך זה קורה. אדם אחד יצא מדירתו, אבל אחרי כמה צעדים בחדר המדרגות, שב אל עקבותיו כדי לבדוק אם לא שכח לנעול את הדלת. ואז נכנס למעלית וירד, וחשב שאולי בשעה שבדק עם דלתו נעולה, סובב את המפתח בכיוון ההפוך, ובעצם פתח אותה. ועלה בחזרה לוודא. ולבסוף הצליח לצאת לרחוב, בגלל שהנה התחיל גשם ולא אין מטריה. הוא שב לביתו, ונעל את דלת דירתו מבפנים, וסגר את כל החלונות, ותחב סמרטוט מתחת לדלת, ופתח את הגז.